חברים, תראו את חבר שלי, הוא עכשיו הולך לעשות לנו משהו כזה מגניב כזה, בקטנה. בבקשה, אני מתחנן ממכם, תשימו לייק. ואחד, בואו נראה מתי יוצא משם. בואו נראה. תסתכלו אתם לבינתיים שמה, קרוב. תגידו לי אם אתם רואים, אני מסתכל מהצד השני. כי ראינו שהוא נכנס, אז לא בא לי שהוא שקר לי. חברים, אם אתם רואים אותו, תגידו לי, אני בינתיים איזה. אתם רואים אותו שם איפשהו? אם אתם רואים אותו, תכתבו בתגובות. יש שם משהו שהוא חריג. מי שמוצא את המשהו הזה, אז הוא מקבל 100 שקל. פעם חברים, הוא הגיע לשם פתאום. אני לא יודע איך זה קרה. אתם ראיתם שהוא נכנס מאחורי הקיר, לא? איך הוא הגיע לשם? תכתבו בתגובות אם אתם יודעים איך הוא הגיע מאחורי הקיר. מי שיודע, הוא בא, אני הולך אליו עד הבית שלי. אני הולך אליו עד הבית שלו, מביא לו 50 שקל. מי שיודע, או 20 או 50. בואו נראה אם אתם יודעים.